שלום, אני למד זוליה. די. אני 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 אנהל. עוד מעט תצא ביוטיוב. היה תוכנית של היה תוכנית של עמית לוגסי. מצחיקה די ביוטיוב. ומה ש... תכתבו פשוט עמית לוגסי פה ביוטיוב, כן. אחרי שאתם רואים את הסרטון הזה, תיכנסו, תכתבו שם עמית לוגסי בעברית, עמית לוגסי, ושם אתם תראו, שם אתם בדיוק תראו, חכו שנייה, שם אתם בדיוק תראו משהו מצחיק. אנחנו נפתח פה תוכנית על קנגו בג'אנדו. זה כמו תוכנית כזאת מצחיקה שנעשו בצחוקים. אני אופיע בה. ירין אח שלי יופיע פה. תסתכלו עליו. סמוטרי. זה אח שלי ירין. וזהו. אני רציתי לבשר לכם. תודה וביי ביי.